יפה, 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 יפה. שלום לאיתמר לובינסקי. דובינסקי. אוקיי. היית רוצה להיות לובינסקי אולי. לא היית צריך להיות אקדמאי, היית פשוט יכול לשבת בבית לספור את הכסף. כנראה. אז אתה איתמר דובינסקי, ואתה את הדוקטורט שלך עשית על... לא, אני עושה תואר שני בלימודי אפריקה. היום הלעיט אותי בשלל מידע שגוי. אבל אני אקנה דוקטורט, אין בעיה, אני מוכן. דוקטור לובינסקי נקרא לך. אוקיי. לא, ברצינות, את התואר השני שלך, מה זה, תזה, את המחקר? אוקיי. אתה עושה על אקדמיות כדורגל באפריקה. במסגרת לימודים של מה? במסגרת לימודי אפריקה באוניברסיטת בן גוריון, זה תואר שני. יש תואר ראשון בלימודי אפריקה בתל אביב, בבן גוריון, בפתוחה, והמשכתי לתואר שני בלימודי אפריקה בבן גוריון, ותחת המחלקה לפוליטיקה וממשל, ואני מתמקד באקדמיות לכדורגל. אתה אוהד כדורגל? זאת אומרת, הייתה לך משיכה לקבוצה? כן, הייתה משיכה לכדורגל, כאילו מכבי תל אביב, ליברפול, אנחנו מתאוששים מה-3-3, ובעצם המשיכה גם של כדורגל וגם של אפריקה בא לידי ביטוי בחוג עצמו, שמאפשר ללמוד על אפריקה דרך מגוון של תחומי עניין, ומבינים שדרך כדורגל אפשר ללמוד הרבה מאוד גם על החברה, על המדינה, על התרבות, על הרבה מאוד היבטים שמאוד מעניינים באפריקה. הסיפור הזה של ייצוא כדורגלנים מאפריקה לאירופה עלה מאוד לכותרות בתקופה האחרונה, גם בגלל העונש הזה של ברצלונה, וגם בכלל... ראיתי גם כמה סרטים דוקומנטריים בנושא, אנחנו יודעים שזה ממש מפעל שהחלום של אותם ילדים קטנים שמשחקים כדורגל באפריקה זה כמובן להגיע לקבוצות האירופאיות, ונהיה שם ממש סחר עבדים. הקבוצות האירופאיות, דווקא אלה מהדרג הבינוני, מביאות אותם בהמוניהם, בדירות, בתנאים לא תנאים, והכל כאילו עושים להם טובה שלוקחים אותם ליבשת הנאורה. ומישהו נפצע או משהו סתם לא מצליח ונזרק. בדיוק. אז מה בעצם אתה חוקר? מה שאלת המחקר שלך? אז כל מה שאמרת עכשיו זה מעולה, כי זה בדיוק מה שאני לא חוקר. אתה לא חוקר. אני אומר שזה מעולה, שזה אכן קיים, כל התעשיית חלומות הזאת, והיא אכן קיימת, ואכן יש לה השלכות שליליות, אבל גם יש מעבר לתעשייה הזו, ואלה צדדים שפחות נחקרו. השאלת המחקר שלי זה איך המקומיים, איך הקהילה המקומית בגאנה מקבלת את אותן אקדמיות, והאם יש להם איזושהי תרומה מסוימת לקהילה, ומתוך הרעיונות שאני ערכתי בגאנה, טסתי לגאנה בקיץ האחרון, לחודשיים, ודילגתי בין אקדמיות שונות. ראיינתי ילדים. כמה אקדמיות יש שם? יש מעל 10 אקדמיות, אני הגעתי ל9 אקדמיות, אני מקווה לחזור בקיץ הקרוב או הקיץ. כמה ילדים פחות או יותר לומדים באקדמיה? בערך, זה תלוי בסוג גודל האקדמיה, בערך 20 ילדים בקבוצה. זה יכול להיות 40, 60, 80, תלוי מאוד בגודל האקדמיה. אז בעצם השאלת מחקר שלי מתמקדת בהיבטים החיוביים יותר, כיצד האקדמיה תורמת להשכלה של הילדים, כיצד היא תורמת לפיתוח כלכלי של עסקים קטנים שקיימים מסביב לאקדמיה עצמה, למשל בתי עסק שמוכרים ציוד משרדי או ציוד לבתי ספר. זאת אומרת, האם האקדמיות האלה הם מנוף לפיתוח כלכלי וחברתי בכלל בקהילות שלהם? בדיוק, ובעצם המסקנה מתוך אותן רעיונות זה שכן, זאת אומרת, כמובן שיש את התעשיית חלומות הזו, שיש לה צדדים מאוד מאוד שליליים, צדדים נו-קולוניאליים, שאפשר לראות את אייקס אמסטרדם שהיא פתחה פעם בגאנה האקדמיה, ופיינורד עדיין יש לפיינורד מהולנד אקדמיה בגאנה, שזוכה להרבה מאוד ביקורות, אבל גם יש צדדים חיוביים לאקדמיות, שזה פיתוח קהילתי. זה באמת קורה? עכשיו, אני מבין שאתה ניגשת על זה בגישה חיובית, מן הסתם תרשה לי להניח גם כדי שיתנו לך גישה. בדיוק, אל האקדמיות. בגלל זה גם בחרתי את הגישה הזו, כי ידעתי שאני אבחר בגישה שלילית. אף אחד לא ייתן לך לדבר עם הילדים ועם ההנהלה וזה. בדיוק. אבל, ומה גילית? אז גיליתי באמת שיש, נגיד, אנחנו רואים עכשיו ברקע את אקדמיית יוניסטאר, שנמצאת מחוץ לאקרא, מחוץ לבירה. אז אם יוצאים כמה צעדים מחוץ לאקדמיה, אפשר לגלות בתי עסק שנפתחו בעקבות פתיחה של האקדמיה לפני 3 שנים. הילדים עצמם שאנחנו רואים עכשיו בתמונה, אחרי שהאימון מסתיים והם יכולים להתקלח, יוצאים לאותם בתי עסק שנפתחו, קונים שם שתייה, אוכל, וחוזרים לבתי ספר. אבל יש מעבר לזה. איך התנאים שלהם שם באקדמיה? זהו, אז יש שם אקדמיות שיש להם תקציבים, ובאמת יש להם מגורים לילדים, ומגורים ברמה בסיסית, נגיד עם מיטות וקילות, או גם יש אקדמיות עם יותר תקציבים כאלה שיש להם הסכמים בינלאומיים, ולכן יש להם מגורים ברמה של, הייתי אומר, מעונות של סטודנטים. עכשיו, מעבר למגורים, יש גם אקדמיות שמציעות השכלה בתוך האקדמיה, זאת אומרת, בתי ספר, בהתאם למסלול ובהתאם למשרד החינוך הגנאי. ככה שילדים שאולי קודם לכן לא הייתה להם גישה לבתי ספר, הם הגיעו מאיזה אזור כפרי שלא היה לו נגישות לבתי ספר, עכשיו כן יש להם נגישות בזכות אותן אקדמיות.
וחלק מאוד מרכזי שהאקדמיות שמות עליהן דגש, ובמקרה האקדמיה של לבנוני שהקים באקרא סיפר לי זה, שהמטרה היא לשלב את הילדים בתוך התעשייה עצמה. זאת אומרת שאפילו אם ילדים לא יתפתחו להיות המיקל אסיאן הבא או כדורגלנים הבאים, הם כן יוכלו לקבל איזשהם יכולות פרקטיות מסוימות שהם יעבדו אחר כך או באקדמיה או נגיד במפעל. ברגע שאתה חושף אותם לאיזושהי שיטה או לאיזושהי מערכת מתוחכמת יותר מהחינוך הבסיסי שהם מקבלים, אם בכלל, אז עשית את השירות שלך, גם אם לא יצא ממנו זה כוכב כדורגל. רוב מי ששולט באקדמיות זה אנשים מחו"ל? הרוב לא, הרוב זה גנאים מקומיים. למשל, הלבנוני הזה שציימתי מקודם, בעצם בן למשפחה שכבר היגרה לפני הרבה מאוד שנים מלבנון לגאנה, והוא כבר גנאי לכל דבר. יש כמה לא גנאים, זאת אומרת, יש האקדמיה הגדולה ביותר שביקרתי בה היא של פיינורד, שהיא אקדמיה שהוקמה על ידי מועדון פיינורד ההולנדי, ויש לה מנהל מקומי. האקדמיה השנייה הכי גדולה שאין מישהו שלא מדבר עליה זה Right to Dream, שזו האקדמיה שהוקמה על ידי סקאוטר מנצ'סטר יונייטד לשעבר, שהגיע לגאנה והבין שבמקום כל התעשייה הזו שטל קודם מדבר עליה, של לייצא כדורגלנים מאפריקה ולייבש את הכישרונות של גאנה, המטרה היא דווקא לתת משהו בחזרה לקהילה. ודרך אותם ילדים, או דרך אותם ילדים שכן מתחנכים וזוכים לחינוך באקדמיה, הוא שולח אותם לאוניברסיטאות ובתי ספר באנגליה ובארצות הברית, ודרך אותה השכלה, הציפייה היא שהם יחזירו בחזרה לקהילה שממנה הם הגיעו, וככה יוכלו להכשיר את הדור הבא של הגנאים. אוקיי, ואיך הקהילה, דיברנו קצת על הפיתוח העסקי וחנויות קצת שנפתחות וזה, אבל איך הקהילה, החברה הגנאית עצמה מקבלת את הפריחה הזאת של האקדמיות? אז דבר ראשון, יש חלק מהאקדמיות משלבות בנות בקבוצות, ואנחנו רואים שאותן אקדמיות שמשלבות בנות בקבוצה, כן מחבר את הקהילה גם לצדדים האלו שהם מאוד חשובים, של שילוב בנות בספורט. חוץ מזה, באקדמיות יוניסטאר שאנחנו רואים פה ברקע, זה אקדמיה שמדי משחק באים הרבה מאוד אוהדים מהעיירה הזו. זאת אומרת, זה משהו שמלכד את הקהילה, ונותן איזשהו, ושם את העיירות הקטנות על המפה, כמו שחלק מספרים לי. חוץ מזה, מעבר לזה, יש גם איזשהו ערך, אנחנו רואים כל מיני התכסים מסוימים של תפילות לפני תחילת המשחקים, לפני תחילת האימונים. אז יש גם איזשהו ערך שמלכד גם את הילדים עצמם וגם את שאר הקהילה סביב אותם ערכים חיוביים, שאנחנו רגילים לראות אולי במחוזות שלנו את הדת כמפלגת או מפצלת, אבל בגאנה ובפרט באקדמיות אפשר לראות איך דווקא הדת משנה. הגעת למסקנה בסופו של דבר אם זה טוב או רע? מה התשובה של שאלת המחקר? אז כמו כל דבר באקדמיה ובאוניברסיטה, זה תלוי. זה גם וגם. זאת אומרת, זה גם וגם, ולא צריך להתאפס לסיפור אחד, זה חלק מהדברים גם שלומדים בלימודי אפריקה, זאת אומרת שצריך מגוון של נקודות מבט. וגם פה, זאת אומרת, יש את הצדדים השליליים, את ייבוש הכישרונות של הכדורגל האפריקאי, גנאים שיוצאים לחו"ל ולא חוזרים, כמו נגיד מרסל דסאי, שעבר לצרפת ולא חזר אחר כך לגאנה, אבל גם יש את הצדדים החיוביים של תרומה לקהילה, שחקנים כמו מיקל אסיאן שמשחק במילאן, אני חושב, אז הוא תורם בחזרת הכסף שלו בחזרה למשפחה, ואז זה עוזר לפיתוח הקהילתי. יש גם וגם, זה לא רק שלילי כמו שמציירים את זה כיום. הגשת כבר את העבודה? לא, עדיין זה אמור להיות בכתיבה. ייקח עוד קצת זמן. אוקיי. שיהיה בהצלחה. אוקיי, תודה לכם. איתמר דובינסקי. בדיוק. בואו נעבור אל עמוד הפייסבוק שלנו לקראת גמר גביע המדינה. אנחנו מחפשים לעזור לקריית שמונה דווקא.